תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. שלי. אז ככה, לאחרונה אני רואה מלא סרטונים של 100 שכבות של, 100 שכבות של אודם, 100 שכבות של מייקאפ, של דברים מוזרים. שלך, 100 שכבות שלך. אז חשבתי, למה לא לעשות אתגר של עוגת 100 שכבות של קרפ? אז כן, אנחנו יוצאות לדרך. 100 שכבות של קרפ, האם נצליח, האם לא, מה יצא לנו בסוף? אנחנו מתחילים! בקערה נשים 4 ביצים ושליש כוס סוכר ונערבב. נוסיף כוס חלב, כפית תמצית וניל, שליש כוס שמן והוספתי מעט צבע מאכל ורוד לקבלת קרפים ורודים, כמובן שזה לא חובה, ונערבב לאיחוד. בשלב הזה נוסיף 2 כוסות קמח ונמשיך בערבוב. לסיום נשים עוד כוס חלב ונערבב לקבלת מרקם חלק וללא גושים. אני משתמשת במחוות קוטר 18 עם מעט ספרי שמן ובעזרת כף גלידה יוצקת 2 כפות מהתערובת. מתגנים דקה מכל צד על אש נמוכה. הכנתי 50 קרפים מכמות כפולה של בלילה, 50 שכבות נוספות זה הקרם, 750 מיל שמנת מתוקה עם 5 כפות פודינג וניל שהקצפתי לקרם יציב. אז אחרי שהקרפים שלנו מוכנים וגם הקרם, העברתי אותם לסקיות זילוף, ומה שנשאר זה להתחיל בהרכבה. שמים סטופר. כן? חד משמעית. וואי, זה ממש לאתגר את עצמנו. כמה זמן את אומרת נצליח להרכיב את זה? 7 דקות. 7 דקות זה הרבה. 5 דקות? 5 דקות, אימאה! 5 דקות, שימי 5 דקות. 3, 4, ו... יש לך 100 קרפים, נשמה! רגע, רגע, אימאה! זה לא צריך להיות מדויק! קולטת שעבר רבע שעה ועוד לא סיימנו. 20 דקות. רבע שעה! 20 דקות! רבע שעה, לא 20 דקות, התארתי עליהם. עלק 5 דקות, טוב יאללה, ממשיכים, מעניין לאיזה גובה זה יגיע. 3, 4, ו... אומייגאד, שכבה אחרונה! אימאלה, איזה גובה! אומייגאד, אני בשוק שזה לא התמוטט. אני בשוק שזה עובד, באמת. זה לקח לנו כמה זמן, אילן? 40 דקות. 40 דקות! טוב, אז הכנו מראש גנש, יש כאן 150 גרם שוקולד מריר ו-150 מיל שמנת מתוקה. אנחנו נשים מעל, קצת לשבור את כל הלבן, ונעשה מריחונת, ולסיום! נשים על סוכריות צבעוניות. אני רוצה. תדאם! אומייגאד, איזה גובה, אני הייתי בטוחה שהולכת להתמודד. הייתי בטוחה שהיא תקרוס. איזה יפה, איזה מהממת. תרשמו לנו בתגובות מה אתם חושבים על העוגה. לייקים אהבתם את הסרטון. תרשמו לערוץ, אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לי, יש אתם אוהבים אותה ואתם רוצים פינה גבוהה, נכון? תודה. ותרשמו לנו. אם הייתם רוצים לראות עוד אתגרים כאלה, ומה חשבתם על האתגר? תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא. ביי יוש! ביי.